El camane, mane, mane, mane. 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 רגע, איזה שטויות. שנייה, תן לי, אל תהיה. שפוי. רגע, אולי הייתי צריך... ללמוד למבחן כמו שצריך, במקום לנסות לזמן שד. אוי, איזה טיפש יצאתי. אדם צריך להיות על השקית. מה? מלך! אמרתי לך? איזה מלך! אמרתי לך? הזין שלי ללמוד. יאללה, אפשר לקדם עניינים? החוץ? וגם קטן. אני אל יובל. תתפש. זה לא ג'יי דייט פה. פשוט תביא משאלה, וזהו. נכון? אז תביע אתה קודם. אוקיי, אני מבקש להוריד את כל זה. אבל שיש שרירים, כאילו, לא להיות שכיף או משהו. אבל כאילו, לא יותר מדי, כי לפעמים יותר... אחלה. ואתה? בסדר? היא ברגעים אלו ממש מתמלאת ברטיבות חמימה כלפיך בלב שלה. מה? שטוב. טוב, אז זה כאילו קורה עכשיו, או שזה... מיד אחרי שנסגור פה כמה עניינים. מי מכם אמור למסור לי את הנשמה שלו? נשמה? כן. לא, כי אני קורא את רקמת המציאות סתם בשביל ההרגשה הטובה. לא. אחד מכם ימסור לי את הנשמה שלו. אז לא צריך, אני מבטל. מבטל. כן, אני לא צריך לקרוא כלום והכל בסדר. כן, כן. לא. קראתי את רקמת המציאות כדי להגיע לפה. אז משאלות או לא, כדאי שתחליטו מהר. תנו לי שם. זה המבחן שלו. זה הבחורה שלו. זה הקסם שלו. זה הדם שלו. מוזר. אני בכלל לא האמין. אבל מי נתן לך את השקיק במתנה? מי סיפר לך? הוא לא ידע את האותיות הקטנות. זה מוזר. מוזר. שקיק עם כל כך הרבה עוצמה, והוא לא ידע. מוזר. תנו לי שם. נו יובל, אתה מרוצה? מה? אתה מקבל את כל מה שאתה רוצה, לא? אז אתה חייב להיות קצת מרוצה. אתה רציני? אז שלא הרסתי את השקיק. עכשיו כל מה שתצטרך, משהו שתוכל לקרוא לג'יני. אני ג'ין. בכלל אתה נתת לי את השקית הזו. זה היה רעיון שלך, אתה בטח לא הצלחת לעשות את זה בעצמך. אתה לא יכול לעשות כלום לבד. לא. אתה זה שמחפש קיצורי דרך. קיצורי דרך? במשאלה שביקשת אתה זה שצריך לתת את הנשמה שלו. בהצלחה עם זאתי.